ומגב עצרו את גברת תמימי הצעירה שתועדה מכה את לוחמי צהל בן אבי סלח. כאמור, הסרטון הפרובוקטיבי עורר עדים רבים ברשת, בניגוד למה שאמרו אצלנו, שמעתי כל מיני דוברים על דמותו המוסרית של צהל, הערבים פחות קנו את הגרסה הזאת, ומבחינתם פחות זה... התחברו. כן, פחות התחברו, לא, הם חושבים לא שזה נכון. התאהוזות. לא, הערבים לא. רואים בזה חיילים חלשים אני ועלובים. ראיתי, אני קראתי ניטור של התגובות של הערבים ברשת. אצל מי קראת? לא זוכרת איך קוראים לו, עשה ניטור. אני באתי עם צביקה יחזקאלי היום על זה. אני שמעתי את הריאיון של צביקה יחזקאלי, אחלה ריאיון, מישהו ניטר את כל, לקח מלא מלא תגובות וניטר אותם. יש שם תגובות שאומרות רגע, יש שם תגובות שאומרות ככה. זה סרטון מפוברק, לא יכול להיות, הוא בטוח הרביץ לאחר כך. יש שם תגובות שאומרות ככה. הם עשו את זה בכוונה רק כדי שיראו שהם אנשים טובים והם לא. זאת אומרת, הם לקחו את הסרטון הזה קשה. מה הבחורה הזו רצתה? היא רצתה פרובוקציה. בשבילה הבונן זה היה, אם הוא היה מביא למכות או קופט אותה, אז היא הייתה מקבלת את מה שהיא רצתה. זה ששניהם עמדו שם, בגבורה, באיפוק, שום גבורה, מה את ממציאה לגבורה? גברים שום גבורים. שני חיילים, כל כך הבא זה. זה עיתון הארץ. מה רציתי? סתירה בפרצוף, רציתי בוקס, רציתי לדחוף. אני אגיד לך מה אני רוצה הכי הרבה. אני אגיד לך, שאלת, אני רוצה לענות לך. אחרי פרשת אלאור עזריה, שכולנו שלחנו אותו לחברון, הפיקוד העליון של צהל הוציא הודעה ערכית, שבה הוא מסביר איך צהל תופס את עצמו. אחרי מקרה כזה שמבישים את חיילי צהל, שאגב זה סיכון ביטחוני לחיילים, שאני הייתי חייל ואני במקרה קצין בצהל, מעולם ערבי או מישהו שחשוד לא מתקרב אליך ככה, הפיקוד העליון של צהל היה צריך להוציא הודעה. אתה יודע מה זה קצין חמוש, קצין שני קצינים חמושים. לא אמרתי חמוש. שגם לא סיפר על זה. לא אמרתי חמוש. ומתקוטטים עם ילדה, אתה יודע מה זה עושה לך? לא צריך להתקוטט, צריך לדחות אותם אליהם. תקשיב, אני עוד פעם אגיד, צהל הוא צבוע וצדקן, אני אגיד לך למה. כי מה שקורה שם, שהם מקבלים סתירות מהחיילות ולא עונים, כשיש מצלמה, זה הוראה מצהל לא לעשות להם שום דבר. לא לעזוק אותם אפילו ולא לעצור אותם בשביל לא להעביר את האווירה. וברגע שהסרטון הזה יצא וכולכם בוכים למה לא נתנו לה סתירות, אז פתאום מורים לעצור אותה כי זה צולם. אז אני רוצה להגיד לך ככה, אם זה לא היה מצולם, אולי היו נותנים עוד כמה סתירות. לא בטוח, כי זאת ההוראה מצהל. ושוב, אני פה בדעה של גלית. אני מלא הערכה כלפי האיפוק, אני רק מבקש מהצהל שיתנו להם רשות לקלל את הפיזה, לקלל בחזרה. במלחמה הבאה לשלם מחיר על כל האיפוק הזה. הופכים את החיילים שלנו לילדות. הופכים את החיילים לילדות, ובמלחמה הבאה תת-אלוף במילואים גל הירש אמר על זה היום. החיילים שלנו, גל הירש, הוא קצת מבין יותר מכולנו פה, בכל זאת בצבא אמר, מעריכים את הבלגת הלוחמים, אבל יש לה גבול. אני ברגשות מעורבים. הרגשות המעורבים היא שמאוד קשה לעמוד בסיטואציה כזאת. יצא לי סיטואציות לא... פעם זרקו חביות של צבע אדום על נגמה שהייתי בו כאילו דם שאנחנו הולכים לשפוך. בסדר, הבעיה פה היא לא בשני החיילים האלה, בפיקוד הבכיר שצריך לייצר מצב שבו חיילי צהל, אנשים מתקרבים אליהם למרחק הזה, קו ישר בין זה לבין החיילים שעמדו מהצד והסתכלו על החבר'ה בקוסרה בזמן שניסו לרצוח אותם. תגידי, מה הבעיה שמישהי, אם היא הייתה מתקרבת ודוחפת לסכין? לא יודע, אני לא רוצה להגיד על החיילים. יש להניח שאם היה לה סכין ביד, הוא היה מגיב. אז איך אתה אומר שהוא גיבור? מכירים אותנו באמת, דומה. אלה רק מדברים.